חזרנו לכם עם הסדרה של עשרת הדיברות, והיום אנחנו נעסוק בדיבר השלישי, לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא. דיברנו בפעמים הקודמות על הדיבר הראשון, אנוכי השם אלוקיך, על הדיבר השני, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, וכעת נעסוק בעזרת השם בדיבר השלישי, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. לא תישא. מה פירוש הדברים לא תישא? לא תישא מסע, זה דבר כבד שאני צריך להרים אותו. כשאני מרים אותו ממקום מסוים ומרומם אותו למקום גבוה יותר, אני קורא לזה לשאת מסע. אנשים נושאים מסעות על גבם, אנשים נושאים מסעות בידיהם, אנשים מרימים דברים מסוימים. לא תישא. לא תישא את שמו של אלוקים. כן, זה נכון, זה מתאים, זה אמיתי, לרומם את שמו של אלוקים. פירושו של דבר, זה מתאים לקחת את שמו של אלוקים ולייחס אותו למקומות נשגבים, למקומות נעלים, למקומות מיוחדים, כפי שזה באמת מתאים לערכו של אלוקים. כך ראוי להיות. כאשר אני מתייחס לאלוקים, כאשר אני מזכיר את שמו של אלוקים, ראוי שאני אזכיר את שמו במקומות המתאימים, במקומות המרוממים, להרים אותו מהמקומות הסתמיים ולהשאיר את שמו של אלוקים שם. לא, אני לא מתכוון לומר שלא לייחס את שמו של אלוקים לדברים סתם. זה נכון כאשר אדם פוגש אותי ברחוב ושאל אותי מה שלומך, שאני אומר לו ברוך השם, לקשר את שמו של אלוקים למצבי. כי הרי מי נתן לנו את החיים, מי נתן לנו את הבריאות, מי נתן לנו את הפרנסה, ומי נתן לנו כל מיני דברים אחרים, אלוקים. ראוי ונכון הוא לשייך את שמו של אלוקים. אבל זה לשייך את שמו של אלוקים בסתם. מעבר לכך ראוי ונכון הוא גם לרומם את שמו של אלוקים. לא רק לייחס את שמו של אלוקים לדברים של היום יום, אלא לרומם את שמו של אלוקים ולייחס את שמו של אלוקים לדברים מרוממים, ולעיתים בדברים המרוממים הללו אני מייחס רק את שמו של אלוקים ולא דברים אחרים. מה שאין כן בשאר החיים שלי, שאני לפעמים מקשר את שמו של אלוקים לנושא, או לפעמים אני לא מקשר את שמו של אלוקים לנושא, ישנם דברים מרוממים ששם אני רק מקשר את שמו של אלוקים לנושא. זה נכון. זה נכון לייחס את שמו של אלוקים לדברים מרוממים, אבל זה לא נכון בשום פנים ואופן לייחס את שמו של אלוקים לשווא. לשווא פירושו של דבר כלום, סתם, בלי סיבה. באמת שמבחינת הערך המשפטי של הדיבר הזה, הערך ההלכתי היבש, פירוש הדברים לא להישבע שבועת סתם. לא להישבע שבועה ולהזכיר באותה השבועה את שמו של אלוקים, אבל סתם, סתם, בלי סיבה. בני אדם בחיי היומיום שלהם, משוחחים, מדברים, וכאשר הם משוחחים בשיחה נורמלית, שיחת רעים, שיחת ידידים, שיחת שכנים, או כל שיחה אחרת שלא תהיה, הם לא מדקדקים בלשונם בדווקא לומר בדיוק את אשר קרה. כשאדם אומר בשעה 9 בערב הגעתי למקום, הוא מתכוון אולי שזה היה בחמישה לתשע, ואולי בתשע וחמישה, לא חשוב, אין לי עניין לתפוס אותו על המילה. ואם הוא אמר 9, זו אמת לאמיתה. הוא לא משקר כאשר הוא אומר 9 והאמת שהייתה, האמת שזה היה 5-9. כי זו דרך בני אדם, ככה אנחנו מדברים. אבל מה יקרה במקום נורא משמעותי? שב5-9, אם הוא היה במקום, זה לא בסדר. אם הוא היה ב9 במקום, זה היה בסדר. והוא אמר לי, הייתי ב9, והאמת מתבררת שהוא היה ב5-9, זה כבר שקר. בשיחת רעים סתם זה בסדר, זה נורמלי, זה סביר, זה הגיוני, אנחנו מעגלים פינות, זה טבע אנושי. כך אנחנו מקבלים האחד את השני. ואילו אנחנו נקפיד ונאמר בדיוק את ה-9 בדקה, או 8 דקות לפני 9, אנחנו נהיה תרחנים, אנחנו סתם מעצבנים. אף אחד זה לא מעסיק אותו אם באתי ב5-9 או באתי ב9. אבל כשמדובר בדברים רציניים, משמעותיים, זה מעסיק את כולנו. לגמרי. וכאשר אני בא לחתום חוזה, אז יושבים שני עורכי דין מכל צד ומדקדקים בכל מילה, במדויק. וכאשר יש איזה מילה אחת שהיא אולי יכולה להשתמע לשתי פנים, אז העורך דין מן הצד השני יבקש לשנות אותה כדי שזה יהיה במדויק. מתי? בדברים משמעותיים. בדברים רציניים, אולי איזה רווח כספי גדול, אולי כל תוצאה נורא משמעותית אחרת, אבל דבר חשוב לי, זה המכנה המשותף. דבר שהוא מאוד חשוב לי, שם אני מדקדק. ואם שם לא דקדקתי, ואם שם ניסיתי לעגל פינות, ייתכן ואתפס כשקרן. וכאשר אנשים רוצים להוכיח, להפגין רצינות, לעתים הם נשבעים. אני נשבע לך שכך וכך היה.
אני אמרתי 9 ואני נשבע שזה 9 ולא 5 ל-9, כי אני רוצה להוכיח שזה רציני. וכאשר אני מוסיף את המילה שבועה, כאשר אני מוסיף את האלמנט של השבועה לנושא של השיחה שלנו, זה מקבל משנה תוקף. כולנו מבינים שעכשיו כל מילה שאמרתי מכוונת ברצינות ומדוקדקת. וכאשר נשבעים, לא נשבעים סתם. אדם לא אומר אני נשבע, סתם אני נשבע. כאשר הנשיא נבחר לקדנציה והוא רוצה להישבע, אז הוא מניח את ידו על ספר התנ"ך. כאשר ראשי ממשלה נשבעים במדינת ישראל, הם נשבעים ומניחים את ידם על ספר התנ"ך. וכאשר חיילי צבא הגנה לישראל נשבעים אמונים למדינה ולהחלטותיה, אז הם נשבעים בספר התנ"ך. למה? למה לוקחים ספר התנ"ך כדי להישבע? כי ספר התנ"ך זה דבר יקר, זה דבר קדוש לנו, זה דבר מאוד מאוד חשוב לנו. ואני רוצה לתת משנה תוקף נוסף מעבר למילה שבועה. לא סתם אני נשבע, אלא נשבע בקדוש וביקר לי. אני נשבע בספר התנ"ך ולעיתים אני נשבע בשמו של אלוקים בעצמו, כי הוא כל כך חשוב לי. ואם לקחתי את אלוקים היקר והחשוב כל כך והורדתי אותו פה לשולחן, לנושא שאנחנו כרגע מדברים עליו, ואני נשבע בשמו של אלוקים, חייב להיות שאני דובר אמת. לא ייתכן שאני אשבע לשקר. לא אבזה את אלוקים. לא אבזה את הקדוש והיקר לי וישבע בשמו ואני דובר שקר. לא. כאשר לוקח חייל את ספר התנ"ך, כאשר שם ראש ממשלה את ידו על ספר התנ"ך, כאשר שם נשיא בישראל את ידו על ספר התנ"ך, הם מתכוונים לומר דבר אחד. כשם שזה קדוש לי, כשם שזה יקר לי ואני לא משחק עם הדברים הללו, אני לא משחק בשמו של אלוקים, אני לא משחק עם ספר התנ"ך, כך לא אשחק עם המילה שהוצאתי עכשיו מפי. ואני נשבע אמונים למדינת ישראל או לכל דבר אחר שלא יהיה. זו מעלתה של שבועה. ומתחננת אלינו התורה ואומרת לנו, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. יבוא אדם ויאמר, אני נשבע. מה אני נשבע? אני נשבע שהשולחן הזה עשוי מעץ. כולנו רואים שזה עשוי מעץ. בשביל זה הורדת את אלוקים לשולחן פה. או לחילופין, דבר שטות הפוך. אני נשבע ששולחן זה עשוי מקריסטל יוקרתי. כולנו רואים, איננו תחזן המישרים, שהשולחן הזה עשוי מעץ, מפורמייקה נורא סטנדרטית. ואתה בא ונשבע שהשולחן הזה עשוי מקריסטל, זה שב. אתה מבזה את אלוקים. אתה מבזה את שמו של אלוקים, לא ייתכן שתיקח את הקדוש ואת היקר לך, את אלוקים בעצמו, ותוריד אותו פה לשולחן. תוריד אותו פה לשולחן זה בסדר, אבל תוריד אותו סתם. מי צריך שבועה כזו ששולחן זה עשוי מעץ, או לחילופין ששולחן זה עשוי מקריסטל, ולכולנו ברור שהוא לא עשוי מקריסטל. אף אחד לא צריך שבועה כזו, כי שבועה כזו היא סתם, היא שב, היא חלולה אין לה שום תוכן. ולדברים חלולים, לדברים ריקים, חול זה מלשון חלל, זה מלשון חולין, זה מלשון חלל. לדברים חלולים אנחנו לא מכניסים את אלוקים, אין לזה משמעות לדבר הזה. לא תישא את שם השם אלוקיך לשב. למה? למה? כי הוא קדוש, כי הוא יקר לי, אבל לא זו בלבד. כי חשוב לי לשמר איתו מערכת יחסים נורמלית, מערכת יחסים אמיתית. כי הדיבר הראשון אומר לנו, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אומר לנו הדיבר הראשון, תראו, עם ישראל, אלוקים הגדול כל כך, יש לו קשר מיוחד איתכם. יש לו קשר נהדר איתכם. הנה ההוכחה, הוא הוציא אותנו מארץ מצרים לפני 3,300 שנה. הוא הפך בשבילנו את העולם. אלוקים הזה רוצה להיות איתנו בקשר. והדיבר השני בא ואומר לנו, אם אלוקים רוצה להיות איתנו בקשר, לא מתאים לו מכובד שהקשר שנחזיר לו בחזרה, זה יהיה, טוב, בסדר, למה לא אתה ועוד אחד? לא. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. לא, זה לא מתאים. כי אם אנחנו רוצים לנהל באמת קשר, קשר אמיתי, קשר פורה, קשר מקדם, זה צריך להיות קשר רק איתו. לא יכול להיות שננהל קשר איתו ועם עוד רבים אחרים מסביבו. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אבל בא הדיבר השלישי ואומר, אם אנחנו באמת רוצים להיות בקשר, באמת זו מטרתנו להיות בקשר עם אלוקים, להתקרב אליו, להידבק בו? לא. אני יכול לעשות את זה בצורה הזאת, שאני אומר, אני עושה את זה רק איתך. אפשר. אבל גם אם אני עושה את זה רק איתו, זה חייב להיות במערכת של כבוד. כי אם אין כבוד, אם אין כבוד אמיתי במערכת הזו, לעולם הקשר לא יקדם. לעולם הקושר לא יבנה. לעולם לא אוכל לקבל ממנו משהו משמעותי, כי אני לא מכבד אותו. ככה זה.
זה העולם שלנו. אין מה לעשות. אנחנו לא יכולים להתכחש לזה. תקחו למשל, שני בני אדם. האחד מכובד מאוד, חכם גדול, אדם אציל נפש, אדם יוקרתי, אדם נאמן, אדם מכובד. דמיינו לעצמכם איזה אדם שאתם רוצים בקטגוריה הזו. יכול להיות תלמיד חכם חשוב מעם ישראל, יכול להיות איש חכם חשוב ממקום אחר, איינשטיין למשל. לא חשוב לי, תבחרו אתם לבד. אבל אדם נערץ. אדם באמת מוצלח, בעל כישורים מיוחדים. ותקחו לעומתו אדם נורא פשוט, אדם אחר. לא רק פשוט, אלא למען האמת קצת בזוי. אדם שאין לו כבוד עצמי, אדם שעושה שטויות ברחוב, אדם שלא מכבד את עצמו בכלל, אדם שאולי לא עובד בכלל, ואם עובד, עובד בעבודה, אולי בזויה. אין כזה דבר עבודה בזויה, אבל הוא בדווקא בחרדה. לא יודע, משהו מאוד מאוד לא מכובד. תבחרו גם אתו, מי שאתם רוצים. כל אחד יקח את זה למקום אחר. יאמר לי האדם חכם משפט. האדם החכם יאמר לי משפט. ואני מעריך את חוכמתו. אני מעריך אותו כאישיות. הוא יאמר לי משפט. משפט טוב, משפט חכם, משפט בונה. זה ייכנס לי לאוזן? זה ייכנס לי לראש? זה ייכנס לי ללב? כן. מדוע? כי אני מעריך אותו, כי אני מכבד אותו. יאמר לי האדם הבזוי, האדם שלא מכבד את עצמו, יאמר לי משפט. הוא יאמר לי את אותו משפט בדיוק שאמר האדם הראשון. אבל סביר מאוד להניח שהמשפט שיאמר האדם השני פחות ייכנס לי. פחות ייכנס לי לאוזן, פחות למוח, פחות ללב. כי הוא לא מכבד את עצמו. אני לא מכבד אותו בעקבות זה שהוא לא מכבד את עצמו. ואם אני לא מכבד אותו, קשה לי לקבל ממנו דברים. ישנם אנשים נורא ישרים ונורא אגונים ונורא אובייקטיביים שיכולים להתייחס לאמת לגמרי, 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 ולקבל אותה ממי שאמרה. אבל מה לעשות? רוב בני אדם הם לא כאלה. אנחנו בני אדם. והטבע האנושי שלנו לא נותן לנו לקבל ממישהו שהוא מבוזה בעינינו. הוא מבוזה בעינינו כי הוא מבוזה בעיניו, כי הוא לא מכבד את עצמו. הטבע האנושי לא נותן לנו לכבד, ואם הוא לא נותן לנו לכבד, הוא גם מפריע לנו לקבל ממנו. אם אני רוצה לקבל ממישהו משהו, באמת אני רוצה לשמוע אותו, אני רוצה לקבל ממנו, אני רוצה להתייחס אליו ברצינות, חשוב מאוד שאני אכבד אותו. כמה שאני אכבד אותו יותר, כמה שאני אעריך אותו יותר, כך תהיה לי היכולת לקבל ממנו יותר. אם אני רוצה לנהל קשר עם אלוקים, אם אני רוצה לקבל עם אלוקים, אם אני רוצה שהקשר הזה יהיה בונה, יהיה קשר מקדם, ראוי מאוד שאני אכבד את אלוקים. ואם לא כיבדתי את אלוקים, הפסדתי. אני מפסיד, אי אפשר כך. כבוד. לא ייתכן שתזרוק את שמו של אלוקים סתם, תשבע בשמו לשווא, סתם, כי אתה רוצה לומר שהשולחן הזה עשוי מעץ, אז אני נשבע בשמו של אלוקים שהשולחן הזה עשוי מעץ. לא, זה לא כבוד. כבוד הוא ערך כל כך משמעותי במערכת יחסים. זה לא יאומן. זה מתחיל ממני. אדם שלא מכבד את עצמו לא מסוגל לכבד אחרים. דבר מרתק. התורה מספרת לנו, בפרשת כי תצא, מספרת לנו התורה, שישנם מקומות שאלוקים נמצא איתנו. מה זאת אומרת? אלוקים הרי נמצא בכל מקום. אלוקים נמצא במזרח, במערב, בכל מקום אלוקים נמצא. למעלה, למטה, בכל בית, בכל רחוב אלוקים נמצא. מלוא כל הארץ כבודו. נכון. אבל ישנם מקומות שאלוקים כביכול נמצא יותר. הוא נותן לנו אפשרות, הוא נמצא בכל מקום אותו דבר. אבל הוא נותן לנו אפשרות לגעת בו יותר, להרגיש אותו טיפ-טיפה יותר. קוראים לזה השראת השכינה. זה היה בבית המקדש. זה נמצא בירושלים עיר הקודש. זה נמצא בארץ ישראל ביחס לשאר העולם במינון גבוה יותר. ישנם מקומות שאלוקים נמצא יותר, בבתי כנסיות, בבתי מדרשות. יש עוד מקום מאוד משמעותי שאלוקים נמצא שם יותר. הוא נותן לנו להרגיש את עצמו שם קצת יותר. מחנה צבא של עם ישראל כמובן. כי אלוקים מתהלך בקרב מחניך, הוא נמצא שם כי הוא רוצה לעזור לך להילחם. אלוקים עוזר לנו במלחמותינו. מי שרק יפתח את העיניים טיפה ישים לב לזה. לא צריך להיות גאון גדול בשביל לראות כאלה דברים, איך שאלוקים נלחם לעם ישראל. איזה ניסים קוראים לנו במערכות ישראל. אלוקים נמצא, מתהלך בקרב מחניך. ומבקשת מאיתנו התורה,
במקומות שאלוקים נמצא, תכבד אותו יותר. תכבד אותו טיפ-טיפה יותר. מה זאת אומרת? אני לא צריך לכבד את אלוקים בכל מקום? צריך. אבל אם פה אתה מרגיש טיפה יותר את אלוקים, אז פה תכבד יותר. בבקשה לגיטימית, זה בסדר גמור. אבל איך מכבדים את אלוקים יותר? אומרת לנו התורה בפרשת כי תצא. איך אתה מכבד את אלוקים? אם תכבד את עצמך. תתייחס לעצמך קצת יותר כבן אדם. אל תנבל את הפה שלך. אל תדבר דיבורים לא יפים. אל תעשה דברים לא צנועים. אתה צריך, כל בן אדם יש לו יציאות, הוא צריך לצאת לשירותים. תלך הצידה, אל תעשה את זה במרכז. תכבד. אז מה, את מי אני מכבד בזה? אני מכבד את עצמי. אני מתייחס לעצמי כבן אדם. נכון. כאשר אני מתייחס לעצמי כבן אדם, עכשיו יש לי יכולת לכבד יותר. כי בעלך אין לו שום יכולת לכבד. אדם שמתנהג כבהמה, אין לו יכולת לכבד. אין לו יכולת. אי אפשר לדבר אותו בכלל. אדם שמתנהג כאדם, יש לו נפש של אדם, יש לו רוח או נשמה של אדם, אפשר לדבר איתו במונחים כאלה של כבוד, הוא יכול לכבד. כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך, צריך לכבד אותו. איך מכבדים את אלוקים? תתנהגו כבני אדם. תתנהגו כאנושיים, קצת יותר מרוממים. אל תעשו את הכל כאן ועכשיו, זה לא מתאים. צריך לעשות את הכל. אבל לכל מקום יש את הזמן שלו, את המקום שלו. לכל דבר יש את המקום שלו ואת הזמן שלו. לא מתאים לעשות את הכל כאן ועכשיו. כשאתה מתחיל לכבד את עצמך, אפשר לדבר איתך בשפה של לכבד את אחרים. עכשיו תבוא ותכבד את אלוקים. ככה מתנהל העולם, אנחנו בני אדם. התורה מספרת שכאשר אלוקים ברא את האדם הראשון, בתחילה הוא ברא את האדם, כך מסופר בספר בראשית, בתחילה הוא ברא את האדם. וממנו הוא הוציא את חווה. אבל איך זה קרה? והיה פל השם אלוקים תרדמה על האדם, וכאשר האדם היה מורדם, אלוקים לקח ממנו את הצלע, צלע פירושו של דבר צד, לא כבר לצלעות, אלא צד. אלוקים לקח את צידו, וזו הייתה אישה. מדוע אלוקים היה צריך להפיל תרדמה על האדם? אלוקים הוא מנתח מומחה, הוא מקצועי מאוד. הוא לא יכול לעשות את זה ללא תרדמה? לא? כן, יכול לעשות את זה ללא תרדמה. אז מדוע הוא עשה תרדמה? אלוקים הפיל תרדמה על האדם כדי שהאישה לא תתגנה בעיניו. כדי שלא יראה אותה בשלב ההתחלה, לא כל כך במצב מכובד, לאחר ניתוח כזה או אחר, מדממת אולי, כדי שהאדם לא ייחשף לדבר הזה ולא תתגנה בעיניו. מה? יחסים בין איש ובין אישה? היחסים האינטימיים ביותר, מה שייך להתגנות בעיניו? אז מה, אז הוא ראה אותה במצב לא כל כך נעים. הם אוהבים נורא, הם קשורים, הם פתוחים כל כך. אז מה? אז לא תתגנה בעיניו? כן, לא תתגנה בעיניו. כבוד הוא ערך עליון. כבוד הוא ערך עליון של בן אדם כלפי עצמו. כבוד הוא ערך עליון של בן אדם כלפי זולתו. כן, גם האנשים הקרובים ביותר. גם אנשים שחולקים עליהם את הרגעים האינטימיים ביותר, בני זוג, שחיים באהבה נהדרת. לא כדאי להם. לא כדאי להם לחשף בגנותם בפני בן או בת הזוג. לא כדאי להם. מה יקרה? אני אתמוטט אם אני אראה את בת זוגי במצב לא כל כך נעים? לא, אני לא אתמוטט. היא לא תתמוטט אם היא תראה אותי ככה. לא יקרה שום דבר כרגע. אבל מה לעשות? אנחנו בני אדם. ולבני אדם במערכות היחסים שלהם יש עליות. יש ירידות, יש עליות, ויש ירידות, יש עליות, ויש ירידות. ככה זה. לא הכל סטטי. והיום מצבנו נהדר. היום אנחנו בעלייה, היום אנחנו בהיי, זה מקסים. הקשר שלנו כל כך טוב, כל כך נעים, כל כך כיף. אבל מחר, אולי, לא אמרתי שיהיה, אבל אולי, פן ואולי, יהיה יום פחות נעים, פחות מוצלח. וכשיש יום פחות נעים, לפעמים אנחנו מציפים לעצמנו כל מיני דברים פחות נעימים. כל מיני סיטואציות שחווינו שלשום וחווינו לפני שנה וחצי, והדחקנו אותם, ובצדק, כי על כל פשעים תכסה אהבה. הדחקנו אותם. אבל יום מגיע, והיום הוא לא כל כך מוצלח. הוא יום אפור כזה. וכל הדברים שהדחקנו אתמול עלולים לצוף. לא חבל. בואו נכבד את עצמנו.
כבני אדם ביחס לעצמנו. בואו נכבד את עצמנו בפני האנשים הקרובים ביותר אלינו, ולא נחשוף אותם בנקודות הפחות נעימות שלנו. זה לא כדאי, זה לא טוב, זה לא טוב לאף אחד מאיתנו. ואז אם תהיה נסיגה, נו בסדר, זה קורה, אנחנו בני אדם. אבל היא לא תציף דברים לא נעימים. כי אם אנחנו מכבדים את עצמנו בעינינו, אנחנו מסוגלים לכבד את עצמנו בעיני האחרים, והאחרים מתכבדים בעינינו. אדם שמתייחס בכבוד לעצמו, זה אדם שהאחרים מתייחסים אליו בכבוד. לא, אני לא מתכוון כבוד כזה שאנשים דורשים לעצמם. לא, אני מתכוון, מכבדים את עצמם ברמה האנושית שלהם. אנשים מכבדים את עצמם, אנשים מכבדים אחרים, והם מקבלים את הכבוד בחזרה. איזה הוא מכובד המכבד את הבריות? אני מכבד את החבר, אז החבר מכבד אותי מחר. ואם אנחנו יודעים לנהל מערכת יחסים אמיתית של כבוד, עכשיו בואו ונפנה אותה כלפי אלוקים. נכבד את אלוקים. כי כאשר מכבדים, אפשר לקבל בחזרה. כי אדם שבזוי בעינינו, ישות שבזויה בעינינו, לעולם לא נוכל לקבל ממנה. אבל ישות שמכובדת בעינינו, נוכל לקבל ממנה. ואנחנו מעוניינים לקבל מאלוקים, אנחנו הרי רוצים את הרומן הזה עם אלוקים. אנחנו מעוניינים בזה. אם אנחנו מעוניינים, בואו ונכבד את אלוקים. לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, אל תבזה אותו סתם. אל תוריד אותו למקומות שלא צריך. סתם, אני נשבע שהשולחן הזה עשוי מעץ. לא, זה לא מתאים, זה מבזה. אז ביחסי חברים זה לא נורא, אבל ביחסי אדם אלוקים, זה כבר מתחיל להיות לא בסדר. כי לאלוקים צריך לתת יחס של כבוד באמת. אם אני אכבד מאוד אדם, אבל אני אכבד אותו כשם שאני מכבד חתול, ביזיתי אותו. אדם אני צריך לכבד כאדם, חתול אני צריך לכבד כחתול. אם אדם אני צריך לכבד כאדם, את אלוקים אני צריך לכבד כאלוקים. ושם נדרש ממני רף טיפ טיפה יותר גבוה, אז גם ביטוי כזה שהוא סתמי, שביחס בין חברים אין לו בעיות, אבל ביחס עם אלוקים זה מיותר. לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. אל תישבע סתם. המילה שבועה מזכירה לנו את המילה שבע. זה אותו שורש. המילה שבע. מפורסם הדבר שביהדות המספרים, מעבר לערך המספרי הפשוט שלהם, יש להם משמעות נוספת. לספרה אחת, מעבר לספרה אחת, יש לה משמעות נוספת, וכך לספרה 2, לספרה 3. הספרה 6 מסמלת ביהדות את עולם החומר. מדוע היא מסמלת את עולם החומר? כי כל דבר חללי, כל מוצר חללי שתופס שטח חללי בעולם שלנו, יש לו 6 קצוות. כל חדר מורכב מ-1, 2, 3, 4, 5, 6. כל שולחן מורכב מ-1, 2, 3, 4, 5, 6. כל כוס, אפילו שהיא עגולה, היא מורכבת מצדדים, מארבעה צדדים מלמעלה ולמטה. עולם החומר נמשל ביהדות לספרה 6. עולם הרוח נמשל ביהדות לספרה 7. כי אין לך חומר שאין לו רעיון, שאין לו תוכן, שאין לו משמעות פנימית. הרי השולחן הזה על ששת צדדיו, מי שעשה אותו, תכנן משהו. הוא רצה שיהיה לו שימוש מסוים. אולי אני לא משתמש לשימוש שהוא רצה, אבל מישהו תכנן אותו ליעד מסוים. וגם אני, כאשר אני משתמש בו, אני משתמש בו ליעד מסוים. החדר הזה שנמצא פה, מי שתכנן אותו, תכנן אותו ליעד מסוים. וגם אני, כאשר אני משתמש בו, אני משתמש בו ליעד מסוים. היעד הזה לא תמיד נראה לעין. היעד הזה לפעמים נסתר. ייתכן ואדם צופה מן הצד, יסתכל על השולחן ויאמר, אופס, השולחן הזה מיועד להניח עליו כל מיני חפצים למחירה. יאמר אדם אחר, השולחן הזה מיועד כדי לאכול עליו. יאמר אדם אחר, השולחן הזה מיועד כדי לטפס עליו, כדי שנוכל לסדר משהו בנורה למעלה. כל אחד ייקח את זה לאן שהוא רוצה, אין לי בעיה. המכנה המשותף הוא שהשולחן לא מדבר. והחומר של השולחן לא מספר לנו מה התוכן האמיתי שלו. זו הספרה 7 מבטאת. הספרה 7 מבטאת שלכל חומר יש משמעות פנימית. משמעות שהיא הדבר האמיתי. כי לדבר החיצוני, לשש, יכול להיות שהנגר התכוון לדבר אחד,
אבל אני חושב דבר אחר, והוא משתמש לדבר אחר. אבל הייעוד האמיתי, אנחנו לא יכולים לראות אותו. כי הספרה 6, עולם החומר, הוא נורא חיצוני. הוא מראה הרבה פנים לכל מיני דברים, אבל לא בטוח שזיהינו נכון. הוא מראה דברים חיצוניים, הוא מראה צורה חיצונית, אבל לא בטוח שזיהינו נכון את הייעוד של החומר הזה. לא בטוח, לגמרי לא בטוח. השבע הוא נסתר. כשהוא יבוא לידי ביטוי, נוכל לזהות אותו. כאשר אני אראה את האדם אוכל על השולחן ולא מטפס עליו, אני אזהה שאכן זה היה תכליתו של השולחן. כי שבע מסמל לנו פנימיות. שבע מסמל לנו תוכן. שבע מסמל לנו רעיון שלא תמיד אפשר לראות על פני השטח. מהגזרה שבע נגזרה המילה שבועה. הרי אנשים לא נשבעים סתם. אנשים נשבעים כאשר הם רוצים להחצין לגמרי לגמרי את האמת הפנימית שלהם. משום שלפעמים, לעתים אני מדבר עם בן אדם ואני אומר איזה משפט ונראה לו שאולי אני עובד עליו. אינני דובר אמת, כך נראה לו. אז מה אני אומר לו? אני נשבע לך. אני רוצה להוציא מתוכי את האמת הפנימית הזו שייתכן והסתרתי אותה קודם. את אותה אמת שידידי חשב שאני מסתיר, אני אומר לו לא, טעית ידידי. אני מחצין, אני מוציא את האמת מפנימי, אני מוציא את המספר 7. אני נשבע לך. זו המילה שבועה. להוציא את הדברים מבפנים, להוציא את התוכן הפנימי. זו המילה שבועה. ויבוא האדם ויוציא את האמת הפנימית ויאמר, סתם? סתם נשבע לשווא? חבל. לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. תודה רבה לכם, ואני מזמין אתכם להיות איתנו בפעם הבאה, בדיבר הרביעי של זכור את יום השבת לקדשו. תודה.